שמעו סיפור. לפני חודשיים התחלנו לעבוד עם חברה חדשה בתחום הייצור. חברה טובה, מחזור של כמה מיליונים בשנה, עובדת, הכל נראה יציב. אבל דבר אחד הקפיץ לי נורה אדומה. החברה הזאת עובדת עם בנק אחד, עם סניף אחד ובנקאית אחת, ויש קשר מעולה. באחת השיחות הראשונות אמרנו לבעלים בצורה הכי רגועה שיש. חברה שמגלגלת מיליונים לא יכולה להישאר לה למקור אחד. צריך לפתוח עוד בנק. עוד מקור של כסף, ניהול סיכונים בסיסי. אז התקנו את הבנקאית שלו בנימוס, בכבוד ובלי דרמות, שמשיקול מקצועי אנחנו מכניסים בנק נוסף לתמונה. ואז קורה משהו מפתיע. באותו ערב הבנקאית שולחת הודעה פרטית לבעלים, שהיא מאוד פגועה והיא מבקשת שרק הבנק שלה יישאר. אנחנו אוהבים אותך, אומרת. הבעלים מתרכך בטבעיות, אדם מאוד אנושי וטוב, הוא אפילו מנסה לשכנע אותנו שנשאר איתה. ועכשיו תקשיבו טוב. פחות משבוע אחרי שאותו לקוח רצה להישאר עם אותו סניף בבלעדיות, צ'ק חוזר. לא בגלל החברה, אלא בגלל הכוח שלה. ואנחנו קיבלנו בור תזרימי של בערך 200,000 שקלים. חור קטן וזמני, אבל כזה שדוחף את החשבון לחריגה של כמה עשרות אלפי שקלים. אז אנחנו בונים לבנק ומבקשים גישור קצר. לא הגדלה, לא אשראי חדש, רק גישור לכמה ימים, כי בעוד שבוע אמור לקבל עוד 500,000 שקל בחשבון. והתגובה של אותו הסניף, הגעתם לקצה המסגרת וצריך אישור מנהלה. ומכאן, שקט, יומיים של מריחה, בודקים, חוזרים אליכם, אבל אנחנו בלי פתרון. בינתיים, השעון מתקתק, והסיכון האמיתי הוא לא רק החריגה, אלא פגיעה בדירוג האשראי. בשלב הזה אנחנו לא מחכים יותר, ומביאים גישור זריז לשבוע מחוץ בנקאי. אנחנו לא מתים על זה, אבל זה פתרון מהיר שסוגר את הפער, נותן אוויר ושומר על הדירוג והשם של החברה. עכשיו, תבינו את זה. זה לא שהבנק רע ולא הפקידה רעה. אין איזה קשר, אבל כשיש לך בנק אחד, אתה תלוי. וברגע האמת, תלות זה סיכון. פיזור בנקאי זה לא חוסר נאמנות, זה ניהול אחראי. כי עסק שמגלגל מיליונים חייב אלטרנטיבות, גמישות, שליטה, ואת זה בונים כשיש שקט ולא שיש לחץ. בנק אחד זה נוח עד שהוא לא.